שיבורים קטנים, יער חדרה, חוויה 35 כלים, מיידים יקרים, מטען יקר, מגב מלווה אותנו, טריוסים בשיירה, יוסי לוי עם המוזיקה. אנחנו מגיעים לחיר לצמרה. ארבע ג'יפים מגב. לא חושב את הרעיד, זה הווליום, אנחנו רוצים לשמוע את הווליום של ה... אבא, לכבות טלפון. אוקיי. אנחנו מגיעים עכשיו לשיירה, נשמע את המוזיקה. תהיו קשובים עכשיו, זה האווירה של ה... מחכה לכם מגרר עם מוזיקה, סנדוויץ'ים, קפה ומאפה, והכי חשוב, אספרסו לג'יפאים. מה, הכי חשוב? אספרסו. זה החשוב. ג'יפאים אגב, עושים לנו מוזיקה. רמז גביר מחייך אלינו. ממש, איזה יופי. רק חבל. רק חבל שהחניון מוכל לך. היה כתוב לי במזג האוויר, וכשבדקתי שכאילו רק ב-11 יהיה כזה גשום קצת, ו-12 יהיה גשום. ואז ב-1, 2, זה גם יהיה גשום וזה, אבל עד 11 לא יהיה כלום. זהו, שיירה מגיעה, עומד נגד הפריסה. אומרים פריסה בשין או בסמך? פריסה? בסין. גם בסמך וגם בשין. פה יש לנו נקרא פריסה, מחכה לנו הנגרר, אתה יודע נגרר? יש פה צוות שלם שהגיע ב-8 בבוקר להכין דגלים ומוזיקה וקפה ומפה. זה כמו דוגמה שכותבים ב-A וגם ב-א'. זה כמו טורקיה. אני יודע מה זה פרוסה. אני יודע מה זה פרוסה. זה כמו טורקיה, בטורקיה, נכון? טורקיה בטט וקוף או בטף וקף? זה דבר. אנחנו נוסעים את האוטו כמה שיותר קרוב קדימה. נוסעים תמירה. קדימה ניסה? יכול לסמן פה שמאלה.